אני ביקשתי מאיתן גלבוע לייעץ לי בנושא הזכויות של בעלי חיים. זה נושא שבהדרגה נעשה יותר ויותר קרוב לליבי. אני הושפעתי על ידי משפחתי, על ידי ספרים שקראתי, על ידי טל, ואני חייב להגיד על ידי הכלבה שלי, קאיה. הקשר איתה, היכולת לראות התובנה שלה, את התחושות שלה והרגשות שלה, מאוד מאוד השפיעו עליי. ולכן התחלנו לשנות המדיניות של הממשלה בצעדים שונים בשנים האחרונות, ועוד היה תטויה בממשלה הבאה. יום היסטורי עבור בעלי החיים. אני חייבת להגיד תודה רבה לראש הממשלה על הנכונות, ואין לי ספק שיחד נעשה היסטוריה עבור בעלי החיים. תודה לך. תודה. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ופעם נוספת לקרוא לכם, למי שמסוגל, לאמץ כלבים מבוגרים. זה ממש מצווה.